האם הדת שלנו היא מונותאיסטית או פוליתאיסטית? האם יש ריבוי אלים או אל אחד? יש היגיון בריבוי אלים. למה יש היגיון בריבוי אלים? מכיוון שאם יש רק אל אחד, אז זה לא משנה מה אתה עושה. כי אצלו הכל מתנקז ואין טוב ורע. כל הטוב ורע זה הכל טוב. אז אם זה הכל טוב ואומרים לי, תעשה את מה שהבורא רוצה. שואל את הבורא, הבורא מה אתה רוצה? אומר לי, אני? אין לי שום דבר נגד רציחה. גם לא נגד גניבה. גם לא נגד התעללות. אצלי הכל אותו דבר, כמו שלמדנו. בפנים יראות ומסבירות ענף א', בתלמוד עשר ספירות בהסתכלות פנימית, מרצל הבורא. הכל מתנקז ליחד, הכל אצלו אותו דבר. אין העדפה של דבר כזה או דבר אחר. אז אם אתה מאמין ביש את האל הטוב והאל הרע, יש את בני החושך ובני האור, או האל של החושך והאל של האור, אז הם רבים ביניהם. אם נהיה רע בעולם, זה בגלל שהשטן גבר. אם נהיה טוב בעולם, אז הצד הטוב גבר, הגיוני. או אם אתה רוצה פריון, אתה פונה לאל הזה, אתה רוצה יופי, אתה פונה לוונוס, מה שאתה רוצה, אתה פונה לאל שמתאים, אז הם ביניהם אולי קצת מסוכסכים. אתה צריך את הרגש, אתה פונה לליל ירח מלא, אתה רוצה עושר, אתה פונה לשמש, לא יודע למה הם פונים. אז זה מאוד הגיוני. כי מה טעם להתפלל לאל אחד על דבר כזה או אחר, או מה טעם לפעול כך או אחרת, הכל טוב לפניו. אז על זה אומר בעל הסולם, אומר הרבש בשם בעל הסולם, אומר מצד השם אין שום דבר בעולם שיהיה לו בית משמעויות, אלא רק מצד המקבלים. היינו לפי הרגשת המקבלים. אז אומר לי הבורא יתברך במונותאיזם, תראה, זה נכון שאני אל אחד ואצלי הכל טוב, אבל אצלך לא הכל טוב, ואני רוצה להנחות אותך כדי שאתה תוכל לראות גם כמוני שהכל טוב. אומר, אין בעיה, מהיום בשבילי לגנוב זה טוב. אומר לו, אתה לא יכול. אתה לא יודע להכיל את בית ההפכים האלה. אני למד אותך מה לעשות כדי להכיל שכל בית ההפכים יהיו אצלך דבר אחד. אומר, לא, הבורא, זה בסדר גמור, אני מוכן הכל לקבל. אומר, אתה לא יכול. אתה רוצה שאני אנסה אותך? מנסה אותנו, אנחנו רואים שאנחנו פתאום סובלים. אומר, אם נרצוח ולהיטיב זה אותו דבר, בוא, אני עכשיו הולך לחתוך לך את האצבעות של הידיים. לא, לא, בורא, לא, לא כאב שיניים, לא ידיים, אל תצטק איתי, לא עם ידיים ולא עם שיניים, אבל בסדר, רגליים, כסף, יש לי הרבה מה להתעסק איתך. אבל אם כואב לך, זאת אומרת שלא הגעת למקום הנכון. אז בעצם הבורא אצלו הכל אותו דבר, אבל אצלנו לא אותו דבר. אז למה הוא לא עשה אותנו שיהיה אצלנו הכל אותו דבר? אז אני מאמין בבורא שאצלו הכל אותו דבר, אבל הוא מנחה אותי, ואני מתפלל אליו שייתן לי את הכוח להגיע למקום הזה. אני לא מתפלל אליו שהוא יעשה שיהיה לי טוב, אני מתפלל אליו שהוא ייתן לי את הכוח להגיע למקום האחד הזה.